זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות, שכמו חידות פרדות גם הן אינן צורות. אין בי מנוחה, רוחך שבי גם היא בוכה, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's too. אתם אוכלות את זה? וואי, זה מסכנות. כמעט זה היה חסר. זה דג? מה זה? זה האור של הדג. כמעט זה היה חושף את זה. לא, כסף. לא, זה מתחתך מה היה להפסיק. סוכן רצח! הייתי ככה בגרוציים שנפלו. אני כמעט הצלחתי. שירה. הגענו למסגד. הילד בוא נעצור להתפלל, לא התפללנו. זהו, הייתי בתמנון, שלחתי לך כמה דברים שנראה לי... דו בדו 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 דו בדו בדו דו אבו בדו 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 בדו. מה קורה? באתי להגיד אני אוהבת אותי. כמה להוריד? כמה להוריד? אני אוהבת. את אוהבת את זה? את נהנית? את נהנית מאוד? אני אוהבת. יאללה. שלום. קוראים לי נועה, ואני בת שירות בשיבה. מה את מוצח לה? אני, תודה. פתאום אורתופד, את לא יודעת, בגלל זה טוב ככה לפתח... חיים, אני כרגע עובדת עם אורתופדים, אין לי בעיה, זה הקשרים שאני צריכה, זהו. אבל אחרי בעתיד. אז תגיעי לשיבה, את כבר תהיי מוכרת, מוכרת כפרה. מכל הספיות. אנחנו לא נצטרך את הקשרים.
מת אותי. מי? עדנה. אבל עדור. די, אור לא שופס. עדור מת. אני מתה על יובל. מה עם אילי? מה עם אילי? אילי של ענבל. מה? בנות, מה יש לכן להגיד לעצמכן של הבוקר? הלא שיכורות. הסרטון הזה הולך. אני הולכת להתחרט על הסרטון הזה מאוד. אני הולכת להקים בקרב. הסרטון הזה מאוד. אני אקים בקרב. רק זה חסר שיגיע לאור או משהו. אני לא שיכורה שתדעו. אנחנו לא קשורים. כי הם גמרו לכוס תהיה. יעל, דורכים עליי עכשיו, אני בגללך דורכים עליי. טוב. בנות, אני עוזבת אתכן. לנצח אני עוזבת אתכן. ביי. את נשארת שנה שנייה? לא. אני רוצה שוטים, יש עוד שוטים? לא, נגמר, כי גמרת אותם. לא באמת, נגמר? ידעת את זה. ידעת, סתם משחקת את השינוי. הילה, נשארת שנה שנייה? את יודעת שאנחנו וואי, אולי. איפה? פנימית ג' או כמו חזה וגדולה. אוקיי, את מודעת, בסדר, את מודעת. היא רוצה, אבל היא לא יודעת בוודאות. תקשיבי, את יודעת שאנחנו סתם עושות את זה לחופות. וואי, ענבל, נכון. ענבל, אני שרופה עלייך. ואת אולי איזה חמודה, אבל את חברה שלי. האמא שלי. אבל אתם משהו. יובל, מתי מתחתנת? אשליות, את מכרת לי אשליות שהיית כאן ב... תרגישי תחרי קודם! אימא! אני אכניס, תביא כבר! אימא, לא יודעת להבריא! את לא חושבת שזה יסתיים, זה לא צריך ללכת למעבדה! אז תביא את זה! יואו! תפסיקי לזוז, את רק לחיצה לי! אני יודעת שאת יולדת. תראי. כלבה מהלכת על 2 בפנים! אני משאירה לך את זה עכשיו חמודה! לימדתי אותך איך להתמודד עם מטופלים בלתי נסבלים. איך, צא זה, רגע. איזה דבר. איך, זה נראה כמו מאחץ, זה כמו כליה. נכון, זה נראה כמו כליה. את יודעת מה זה נראה? כמו כבד גם. תראי, רגע. נכון. זה נראה כמו חתיכה של כבד קטנה. איך. איזה סוטה. הנה זה רק הג'ל, רגע. זה בקוטיינר? זה מגעיל. די. תשיגי את זה ככה הוציאו כריש דם למטופל שהייתי אצלו בניתוח. זה לא רואים. רגע קמתי, למה? מה? מוחמד? שלי? לא וואו. I said it down and you look. Can't you wait, fang? I said it down and you look. A man fang, man stand. I said it down and you look. Can't you wait, fang? I said it down and you look. חנונית 5. זה לא חנונית 5? תהיה מוכן, אני אתן לך קצת טיפים למבחן, אל תנור. הנה ימים באים, ימים טובים, ימים רעים, ומה עצוב ומה נעים, להתראות. הנה לא, אני יכול לבן. שנייה, אוקיי. הנה ימים באים, ימים טובים,
בעיותיו, פחדיו, ולשקף אותם אליו בצורה שמביאה הזדמנות. זה לא אומר... מה? לא הבנתי, איך הוא מתארדו מנטית? תראי, שוב. מונה, תצאי שוב. ידעתי! הגענו לצירה אצל תניב, היא גרה פה בבית שאן. מה? נראה לי. רגע, מה אין בשירותים בכלל? איזה בית קסם, איזה בית קסם. עלילה זה עובד. וואו. אני חושבת שיש לנו הגדרות מאוד שונות לאיזי. כן, סיבה איזי. זה לא מסוג שמשקיע אותו. אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות לשאלה. על הדרך גם חולץ את הנעליים, חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה. כן, אני יושב שם חושב קצת עלייך להכאיב מעט ללב. את המשפט הבא את בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה.
moment I wake up, before I put on my makeup, I say a little prayer for you. While combing my hair now, and wonder what dress you wear now, I say a little prayer for you. למה לא קנית לי סיגריות? אין מנדרת בלי סיגריות. יש באדמה, חם לי בנשמה, כשאני רואה אותה כבר אין לי נשימה. איזו בחורה, גוף נוטף זהה, משתוללת ורוקדת כולה מסביבה. לשומרו יום בלילה, לילה לכבודכם בדתי לבבים, אליהו הנביא המבדיל בין מים למים, יחיינו מיומיים יערנו בית ירושלים ולנשום ביום ובלילה, לילה לכבודכם בדתי. Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do boo boo ba do. Me voy a matar, te me último, uy, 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 me voy a matar, uy, uy. Now I'm in Superman. Okay. Now I'm in yours. Now I'm in Superman. Okay. Now I'm in yours. Now I'm in Superman. Okay. Now I'm in yours. Now I'm in Superman. Okay. Now I'm in yours. Hey, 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 hey. Island Darom, kakonti na. Kakonti na. אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסדר, ניתן בראש בעזרת השם בלי נדר. אני יודע שהכל יהיה סבבה, לא משנה. מה זה עושה לה? מה זה עושה לה? מתוקה כמו סוכריה, כמו קרמל, ואיך החום פתאום עולה. מתחיל להתמלא, מלא, מה הסיבוב הזה עושה לה? מה זה עושה לה? מתוקה כמו סוכריה, כמו קרמל. לפרגן גם לאיתנים. מעיין, I feel judgment. I see. מה פתאום? מעיין. הבריאים ולנשיר! תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רע. זה הרמות, הרמות, הרמות. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב.
הכי טוב זה בשיבה כולם, ווי וואו ווי וואו, הכי טוב זה בשיבה, ווי וואו ווי וואו, הכי טוב זה בשיבה, הצוות לבבי, שמח פה בשיבה, הכל פה מקצועי, ומתוקף בשיבה, אם אתה רוצה להתנדב. חוזרת לשאול. בשעה טובה. מעיין המיילדת. אמונה, את נראית על זה. אני בוכה, ישועה. הילד מאושת. הילד, אני מתה על זה שאתה אבא בלידה הזאת. וואי, איזה פיפי. וואי. יש לנו פה לידה פעילה, חבר'ה, מבקשת, לא לפנות היולדת. לא אמיתיות, חבר'ה, לא סתם. אמונה, בואי. ליולדת. תירגעי, תתאפסי על עצמך. הלו, נשימות. איפה הבעל? פעמי. תראה מלאה. אמונה, מזמין לסיטואציה. תכניסי דרך לא. כן. יש רב. מה הקשר? אגב. יש לי ביבי. האוזן של יעל. שהאוזן שלי, אנחנו מצחיקו את זה. וואו, הלו. אני חייבת פיפי, אני לא יכולה. עכשיו היא תתחיל לבכות.
שלי יפה, את לא רואה שאני מת, שיעיד שאת ברוכה, שאת יפה, שאת חבר כמו כולם, את היית לי סתם באמצע העולם, רק תגידי לי משהו, משהו. עוף חזק, חתוך את השמיים, עוף שיער שבא לך, בגן גישה, יש נשר בשמיים, קום לך. משפט הבת בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה, נגמר, נגמר